קדימה הפעילה חוקר פרטי נגד הליכוד במהלך הבחירות האחרונות. תחקיר חדשות ערוץ 2 מגלה שהחוקר ניסה למצוא מידע על הליכוד. יותר מכך, לפי עדות מפורטת שאושרה גם בפוליגרף, בידי החוקר היה סרט ובו מצולמים בני הזוג נתניהו. תחילה הכתבה של עמית סגל. לפני חודש הטיל גזבר קדימה לשעבר פצצה. איציק חדד, שפוטר על ידי המפלגה בחשד לעבירות פליליות, אמר בריאיון לערוץ 1 כי קדימה הפעילה חוקר פרטי נגד בנימין נתניהו במהלך מערכת הבחירות האחרונה. קדימה טענה אז שלבני לא ביקשה ולא קיבלה מעולם חומרים ממשרד חקירות הקשורים לנתניהו. לא במקרה, הפעלת חוקר פרטי כזה מנוגדת למדיניות הרשמית של קדימה לניהול קמפיין נקי, והיא אינה מקובלת במערכת הפוליטית בישראל. עכשיו תכירו את משרד חרש חקירות ברמת גן. זהו החוקר הפרטי שקדימה שכרה בבחירות 2009. בדצמבר 2008, קצת לפני עופרת יצוקה, כשקדימה נאבקת בליכוד על כל קול, מנכ"ל קדימה משה שחורי שולח מייל לעוזרת שלו: ליאת, נא לקבוע דחוף פגישה עם חרש חקירות שהיה אצלי, שחורי. אני יכול להגיד לך באופן עקרוני שהיה מעקב. זה היה קצת לפני הבחירות, זה היה קצת לפני מבצע עופרת יצוקה. תזכרו את התאריך לפני עופרת יצוקה ואת הטענה של חמי שהיה מדובר בעבודת מעקב. ימים אחר כך שחורי ממהר אל הגזבר לתאם תשלום לחוקר חמי על עבודת החקירה שהוא עומד לבצע. העוזרת של המנכ"ל כותבת את המייל הבא: בהמשך לסיכום בין איציק ושחורי מהבוקר, מבקש להסדיר חוזה עבודה בין רפי חמי למפלגת קדימה החל מהיום, בהתאם להצעה שהועברה לאיציק היום על ידי המנכ"ל. אני לא יודע מה הייתה הכוונה הסופית של הלקוח. מן הסתם זה היה תקופת בחירות. אני יכול להגיד לך באופן עקרוני שהיה מעקב. אתה יכול להגיד לי קודם? הלקוח הוא קדימה. אוקיי. אם המנכ"ל של קדימה, גזבר של קדימה, או כל גורם אחר הזמין את החקירה, הזמין אותה בשם קדימה. לאחר הבחירות תצא הקבלה, חרש שירותי מידע וייעוץ בע"מ, 12,908 שקלים. וכך באותו מיליון ששעת עבודה של חוקר, אז מה בעצם עשה החוקר? קדימה מכחישה בתוקף כזכור שהחוקר עקב אחר נתניהו. יותר מזה, לטענתה, העבודות שחמי ביצע היו 2. תחקור אדם שאינו במערכת הפוליטית כדי לבדוק טענות שלפיהם הוא היה קשור לעבירה על חוק מימון המפלגות מצד הליכוד. מדובר בנהג מונית שלפי הטענה, שמעולם לא הוכחה, היה נהג מונית שסיפק שירותים לזוג נתניהו וקיבל בתמורה כסף מהליכוד. העבודה הזו של התשאול שלו בוצעה לדברי קדימה ב8 בפברואר, יומיים לפני הבחירות. עבודה אחרת בדקה חשד לציטוטים במפלגה ובוצעה אחרי הבחירות. לדברי קדימה, מנכ"ל המפלגה שחורי נפגש בכלל עם החוקר הפרטי פעם אחת רק אחרי הבחירות. הגרסה הזו מעלה תהיות. ראשית, החוקר טוען שהעבודה בוצעה הרבה לפני הבחירות. שנית, החוקר מדבר על עבודת מעקב, ואילו קדימה טוענת לעבודת תשאול ובדיקת ציטוטים בלבד. שלישית, המסמכים שהראינו מעידים שהמנכ"ל יצר עם החוקר הפרטי קשר הרבה לפני הבחירות, ולא כפי שהמנכ"ל שחורי טען. האם יכול להיות שהיה מעקב נוסף, זה שקדימה כל כך מכחישה אחר יושב ראש הליכוד בנימין נתניהו? עכשיו תכירו את יוד. הוא מכר קרוב של החוקר הפרטי חמי ואינו קשור לקדימה. הוא מספר כי לפני 3 שנים בארוחת צהריים משותפת, חמי הראה לו בסלולרי שלו את התוצרים של המעקב שביצע. אני ראיתי סרט במלון אחר. איזה מלון? בהרצליה. אני שמעתי של ראש. ראיתי את הסרט, הוא בטלפון שלו, הראה לי את הסרט בעיניים שלי, ראיתי שזה מצולם בגובה השולחן, ששרה עבדה ליד השולחן, בחור מתחת לשולחן, כן. רק 3 שנים כבר. לטענת האיש, חמי סיפר לו כי קדימה הפעילה אותו לצורך מעקב על בנימין נתניהו. שלחנו אותו לבודק הפוליגרף המומחה בנימין עוזרי שנבחר על ידינו, חברת החדשות. על הדברים האלה הוא נשאל. הפוליגרף קובע, האיש דובר אמת.
ועכשיו לתגובות, תגובת רפי חמי וחרש חקירות. חרש חקירות קיבלה פניות ממספר מפלגות לביצוע עבודות שונות טרם הבחירות ואינה מכחישה או מודה בביצוע עבודה זו או אחרת. הדבר נוגד את כללי האתיקה המקצועית ואת מדיניות החברה. חרש חקירות מעולם לא נדרשה על ידי מי מלקוחותיה ולא ביצעה עבודות הנוגדות את החוק. עכשיו לתגובה של קדימה, שם אומרים שציפי לבני וכל חברי הכנסת של קדימה אשר ניהלו את מטה הבחירות לכנסת ה-18 מעולם לא ביקשו, לא אישרו ולא ידעו על העסקה של משרדי חקירות ומעולם לא ראו ולא נמסר להם איזשהו חומר שמקורו במשרד חקירות. זאת על אף שחקירות חוקיות הינן עניין מקובל ושכיח במערכות בחירות. עד לפרסום דברי גזבר המפלגה שפוטר על ידינו עקב חשדות לפלילים, לא הובא לפתחה של קדימה עניין שכזה. יתרה מכך, וחשוב שיודגש שבמהלך מערכת הבחירות הוחלט שהקמפיין לא יעסוק בענייניו האישיים של מר נתניהו, וכך היה. בבדיקת העניין מאז פנייתכם עולה כי המשרד ביצע 2 שירותים ובהם תשאול אדם שאינו מן המערכת הפוליטית לשם איסוף מידע על עבירות לכאורה על חוק מימון מפלגות מצד הליכוד, ובדיקת ציטוטים במטה קדימה. להסרת כל ספק, גם שירותים מקובלים אלה לא נעשו בידיעת לבני. גם אם ההזמנה נעשתה בדצמבר והתשלום בחודש מרס, מדובר באשראי ספקים רגיל כמקובל. אלו התוצרים היחידים שנמצאו לאחר חיפוש במפלגה. ביחס לחברת חרש ופרט להם אין שום ממצאים המעידים על מעקבים או פעילות של מר נתניהו באופן אישי או על הזמנת עבודה כזו מצד מנכ"ל המפלגה. נוסף על כך, בעקבות פנייתכם והטענות המובאות כאן, ביקשה לבני ממבקר התנועה לבדוק בעצמו כל פעולה הקשורה לעניין זה, וכך יעשה. עמית סגל, תשמע, בקדימה אומרים, לבני לא ידע כלום. כן. האומנם? אז ככה, תשמע, קודם כל חשוב להגיד דבר אחד חשוב. העיכובים האלה לא העלו שום דבר, לא על הליכוד ולא על בנימין נתניהו, אז כל הטענות האלה כמובן אינן נכונות. היו שמועות על חוקרים פרטיים שמופעלות, שיש בישראל. זאת הפעם הראשונה, אני חושב שיש לנו את ההוכחה שמפלגות מעסיקות חוקרים פרטיים נגד מפלגות. אם מקבלים את גרסת לבני שהיא לא ידעה, זה מעורר שאלה, איך יושבת ראש מפלגה לא יודעת על דבר כזה כל כך משמעותי שקורה במערכת הבחירות, במיוחד שהיא אמרה שם לנהל קמפיין נקי על נתניהו, לא להיכנס אליו. עכשיו, אם מחברים את מה שידוע לנו מהפוליגרף, יש כאן צירוף מקרים מדהים, אם אני מקבל את הגרסה של קדימה. הם אומרים, שכרנו את החוקר הפרטי רפי חמי, אמרנו לו רק הליכוד, לא על בנימין נתניהו. במקביל, אותו רפי חמי יש לו סרט של מעקב על הזוג נתניהו. כנראה שיש כאן צירוף מקרים ממש מדהים, הוא יצטרך להיבדק לדעתי. עכשיו, אם אכן העיכוב על נתניהו בוצע בהוראת המפלגה, והראינו כאן טענות שונות, נשאלת השאלה, ברוח ימים אלה, איפה הכסף? הרי הכסף שקדימה שילמה הוא על שירותים אחרים, כמו שהיא אומרת, איפה הכסף ששולם לחוקר הפרטי רפי חמי, שמסרב גם הערב להגיד מה לעזאזל הוא חקר. נדמה לי שאפשר לומר, המשך יבוא. בהחלט. עמית סגל, תודה רבה לך. תודה. פרשה מטרידה בלשכת ראש הממשלה, מידע